I'm trying to get back, but I won't hesitate no more, no more. What is he doing? Cannot wait. I'm sure there's no need to. היום זה אבן בדרך. היום זה סלע, זה לא אבן. זה כאילו אתה בא ככה, אתה יודע, אתה רץ כזה למטרה שלך וזה, ואתה כבר נוגע בזה. ככה עשו ראית בדיוק. עד שעברנו אתמול, אתה יודע, היינו ככה על הסף של ממש לא לעבור, אז כאילו, עד שעברנו, הוא אומר שיש עוד שלב, אז... כן, במיוחד אחרי כל התהליך הזה. צריך לעבוד ביחד, בטח. זה לא אם פשוט. היינו כאילו קרובים, זה לא היה עובד. אתם מתווכחים ביניכם קצת לפעמים? בטח, כל הזמן. יש חילוקי דעות. כן? זהו, זה לא נראה, זה נראה כאילו יאן תמיד מסכים. כאילו אני רציתי להתווכח עם כן, יאן. כבר תפסת את זה כן, שלי, כאילו אוקיי. יאן אומר, בסדר, טוב, זה מה שאתה רוצה לשיר, אחלה. אבל מה שאנחנו כן מנסים להגיד לך שזה נוגע למוזיקה, כאילו, שזה דבר שאנחנו... אתה לא יכול לתאר את האהבה שלך למוזיקה. אני חושב שרואים את הדבר הזה שאתם מדברים עליו. כאילו, יש לכם את הדבר הזה שאתם מתחילים לשיר, וזה מגיע. זה לא מספיק. צריך עכשיו לשכלל את זה, כי זה כל הזמן קורה כמעט. ולכמעט הזה כבר אין מקום. עכשיו זה הרגע החשוב, ואתם צריכים לעלות מדרגה. אני רואה את זה כעוד צ'אנס להוכיח. כן, חייבים פשוט לראות פה את הכל, יאן, באמת שזה... אני יודע שלא הייתי עושה את זה לבד בחיים. לא יכול לחשוב על מישהו שמתאים לי להיות איתו על הבמה יותר מטומי, ולא יכול לחשוב על לעשות את זה לבד בלי טומי. בשבילי זה הכי הקטן, זה הבן אדם הכי נכון לעבור איתו במסע הזה. I think your brother, he's a weapon. He's a sneaky one. No, he's a secret. Yeah, he's a secret. He's I'm a just a secret talker, weapon. he's a secret. He's sitting quiet and stuff, but he get out there. And you feel like falling. Vamos! I'll carry It's happening so fast. לחץ, מוכנים לטרוף את זה, אבל אתה זוכר את הרעב שהיה לי באודישן הראשון בנוקיה? זה הרעב, זה הרעב, תראה אותי, אני מחכה לצאת כבר לשם. להקות פה הם להקות טובות, כולם מוכשרים ברמות, האחיות, מקצועיות, מאבדות את השירים שלהם לבד. זו תחרות קשה. I'll carry טוב, יאללה. you home tonight. אהלן. מה נשמע? עשיתם לי הפתעה, ראיתי את הפסנתר, חשבתי האחיות קרקוק לי באות, אבל הבאתם לי בהפוכה. אנחנו החלטנו לאמץ את הקטע הזה. אוקיי. אני מתעניין לדעת קצת איך אתם מרגישים עכשיו, כאילו מהבוקר עד עכשיו, מה עובר עליכם היום. כשאתה אמרת שאתה חושב שאנחנו לא בשלים להופעות החיות, אז זה עשה לנו... נתן לנו פוש. הבנתי, טוב, אז זה דווקא טוב לי לדעת את זה, כי זה טקטיקה. מה החלטתם לשיר? פיקסיו של קולדפליי. בהצלחה, הר גבוה לטפס, קדימה. תודה. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. Oh my God, you sound good. Good start. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. Lights will guide you home and ignite your bones. And I will try to fix you. Tears stream down on your face. I promise you I will learn from the mistakes. Tears stream down on your face and lights will guide you home and ignite your bones. I will try to fix you. תודה. תודה רבה.
לא, טוב שיש לי משקפיים שלא יראו שאני בוכה. די. ששמת לו יד פה, גמרת אותי, זהו. אחים, זה קשה, זה כואב. אוקיי. מניאקים. אחמד שלנו עשיתו, כאילו באמת, עכשיו זה... זו בחירת שיר מושלמת בעיניי. עשיתם לי בעיה גדולה עכשיו, אני חייב להגיד, עם הביצוע הזה. כי הייתם אנדרדוגים. שמחים, תודה רבה. בהצלחה. מאוד שמחים, תודה. התרגשתי, כן, התרגשתי. אני גאה בך, מה שלא יהיה, אני גאה בך. כל הכבוד. God, Lee, that was amazing. נתתם ביצוע פשוט מפחיד, כאילו, הגוונים שיצאו לכם מהקולות היו משוגעים, באמת. אני הצטמרתי פה. הייתם מלאכים. All of us did, man. זה היה מטורף. You are definitely not going home today.